פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת אמור שנת תשע"ח, פרשה שיש בה ריבוי מצוות, 63 מצוות יש בפרשה, 24 מצוות עשה ו-39 מצוות לא תעשה. המצווה הראשונה בתורה בפרשת השבוע זה איסור הכהנים להיטמא למתים. ויאמר השם אל משה, אמור אל הכהנים בני אהרון ואמרת עליהם, לנפש לא ייטמא בעמיו. כי אם לשארו הקרוב אליו, לאמו ולאביו ולבנו ולביתו ולאחיו, ולאחותו הבתולה הקרובה אליו אשר לא הייתה לאיש, לה ייטמא. החינוך במצווה רס"ג כותב שבעצם היות והכהנים נבחרו לשרת את הקדוש ברוך הוא, כמו שנאמר קדושים יהיו לאלוהיהם, על כן הרחיקה מן המת. אדם שעוסק בשירות אצל הקדוש ברוך הוא צריך להיות זמין, לא להיות אדם שהוא טמא. וכבר כתבתי שעניין הטומאה הדבר נמאס ונאלח, וגוף האדם המת פירשו חכמים שהוא אבי אבות הטומאה, כלומר שיש לו טומאה חזקה עד מאוד למעלה מכל טומאה, והעניין הוא כי בהיפרד מעליו צורת השכל לחיה הטובה וישאר הוא לבדו בשגם ובשר פחות וגרוע ומשתוקק אל הרעות, וגם ברעתו רבה הכתיע הנפש היקרה בעודנה שוכנת אצלו, על כן ראוי שיטמא כל סביביו בהתפשט מעליו כל הודו שזהו נפשו ולא נשאר בו כי אם החומר הרע. וראוי באמת, כותב החינוך, למשרתי השם להתרחק ממנו זולתי לקרובים שהותר להם, כי אחי הם בשרמו. אומר החינוך בעצם היו צריכים לאסור גם לקרובים כמו לכהן הגדול, אבל הקדוש ברוך הוא התיר את זה לכהן האדיוט, בגלל שהתורה דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום, ולא רצתה התורה לצערם כל כך, כי יחם לבבם על הקרוב המת שלא יוכלו להתקרב תוך האוהל אשר הוא בתוכו ולשפוך את רוחם ולהשביע נפשם בבכי עליו. אומר החינוך, יש דבר שנקרא לא להשאיר משקעים לבן אדם. אדם נשאר עם משקעים, אם אתה אוסר לו להיפרד מן המת, זה עושה לו איזושהי צריבה בלב. אז התורה, יחוד וכל דרתיה, כל נתיבותיה שלום, אמרה, טוב, אף על פי שאתה שואל אותי, אני מעדיף שלא תיטמא למתים, אבל כדי לא להשאיר לך משקע בלב, תלך ללוות את המת, תיכנס איתו לאוהל המת, אלה הדברים שאומרת התורה. הפרשה פותחת בכמה וכמה מילים שרבותינו מיד עומדים עליהם, רש"י על המקום עומד על זה, אמור אל הכהנים בני אהרון ואמרת עליהם. שואל רש"י, למה צריך להגיד פעמיים אמור? אמור אל הכהנים ואמרת. אמור אל הכהנים, לנפש, לא יטמא בעמיו. מה זה אמור אל הכהנים ואמרת עליהם? בשביל מה פעמיים אמור? מביא רש"י דברי הגמרא ביבמות, להזהיר הגדולים על הקטנים. מה זה להזהיר הגדולים על הקטנים? אומר הרמב"ן, והזרה הזאת לומר שלא נסייע בטומאת הקטנים בידיים. דיינו שלא חס וחלילה תעזור לילד קטן להיטמא, תגידו עדיין לא הגיע לבר מצווה, אפשר לטמא אותו, לא, להזהיר הגדולים על הקטנים. ובאו בזה אזהרות רבות, אומר הרמב"ן. יש לנו אזהרה כזאת גם בדם, גם בשרצים. אדם צריך להזהיר גם את הזמן שהילדים שלו קטנים כדי שלא יעברו עבירות. להזהיר הגדולים ומהם נלמוד כל איסורים שבתורה, שלא נסייע באחד מהם שיעברו עליו הקטנים. אלה הדברים שאומר הרמב"ן. ידוע שהרבה דרשות יש בספרי החסידות סביב העניין הזה, מה זה להזהיר הגדולים על הקטנים. אז בספרי החסידות אומרים להזהיר את הגדולים על הקטנים, כי באותו רגע שהגדולים נופלים זה מפיל גם את הקטנים. אז זה מזהיר את הגדולים שישארו ברוממות הקדושה שלהם כדי שהקטנים לא ילכו. גם האנשים הקטנים, כי הם רואים שהגדולים נופלים, אז גם הקטנים הולכים בעקבותיהם. זה הכל דרשות של רבותינו המפרשים. הרמב"ן אומר, תוך כדי הדברים שלו, מוסיף הרמב"ן ואומר שהתורה אומרת אמור ואמרת, יש בזה איזושהי תוספת, והתוספת היא שבמקום שחוזרים על הזהרה, זה בא לומר שהעניין הזה הוא חמור מאוד. אמור ואמרת, רוצים להגיד לך, נו נו נו,
אוי ואבוי לך אם אתה תתעמק. כשרוצים להעצים את העזרה, אומרים אמור ואמרת. ולכן נאמר כאן, אומר הרמב"ן, כאשר עשתה התורה להזיר מאוד, או לחומר העניין, או להיותם מורגלים לחטוא בהנה, אומרת התורה אמור ואמרת. עד כאן הדברים שאומר הרמב"ן. באים כמה וכמה מפרשים ושואלים שאלה מאוד יפה. אני אולי לפני שאני אציב את השאלה, אני אביא את דברי המדרש. המדרש על הפסוק הזה, אומר המדרש. רבי ברכיה בשם רב לוי אמר, משל לישראל ולכהן שנקפו. משל לכהן ולישראל שקיבלו רוח רעה. נקפו הכוונה, קיבלו איזשהו מכה של רוח רעה. נמסר להם רופא מומחה, הם שלחו אותם לרופא מומחה, והיה הרופא המומחה מצווה את הישראל שיזהר מללך לבית קברות, שלא תחזור עליו הרוח הטומאה. הרופא אמר, בדק את הישראל, אמר לו, תשמע, קיבלת עליך רוח רעה, תיזהר לא להיכנס עוד פעם לבית קברות, כדי שחס וחלילה המחלה לא תעצים אצלך, ולא היה מצווה את הכהן כלום. עם הכהן הוא לא דיבר בכלל. אמר לו הכהן, מפני מה אתה מצווה את ישראל ואתה מניחני? אתה כל מה מדבר עם ישראל שלא ייכנס והרוח הרע, למה אתה לא מדבר גם אליי? גם אני קיבלתי רוח רע. אמר לו, אתה דרכך להלך, הישראל דרכו להלך בין הקברות, הוא רגיל לטייל איפה שיש קברים, אבל אתה כהן, אינך דרכה להלך בין הקברות, לכן אני מצווה את ישראל שלא ילך בין הקברות. כהנים לא מחפשים שם, אז אין לי מה להזיר אותו. אלה הדברים שאומר הרמב"ן. מה הנמשל? אומר המדרש, העליונים שאין בהם יצר הרע, מספיק שהקדוש ברוך הוא אומר פעם אחת והמלאכים עושים את זה. למה? פעם אחת. למה? בגזירת עירין פתגמה, אומר המדרש, ולכן באותו רגע שהקדוש ברוך הוא אומר, הם מקיימים את זה. אבל התחתונים שיש בהם יצר הרע, שכל הזמן אומר להם לא לקיים את רצון השם, אותם צריכים לחזור בחזרה אחר חזרה, אמור אל הכהנים ואמרת. והלוואי בשתי אמירות שיעמדו, הלוואי ואני אגיד להם פעמיים שיעמדו במה שאני אומר. הדאוד הכתיב, ויאמר השם אל משה, אמור אל הכהנים בני אהרון, ואמרת להם, לנפש לא יטמא בעמה. פירוש הדבר, שזה שאתה חוזר פעם אחר פעם, אתה מדגיש את זה, אז אתה מבין את תוקף העזרה. אלה הדברים שאומר המדרש. בא הספר מאורי שערים, ושואל שאלה מאוד יפה. כשאתה בא להזהיר מישהו, עזרה אחר עזרה, אמור אל הכהנים ואמרת, חייב להיות שהאבון הזה הוא מאוד מצוי. האבון הזה מאוד מצוי, ואתה רוצה להזיר אותו שלא ייקשל, אתה אומר לו, תיזהר שלא תיפול. למה? זה מצוי. דבר שהוא לא מצוי, אין לך מה לחזור ולהזיר כל כך הרבה פעמים. מתי, מה העניין ללכת להתאמה למתים? מה אתה צריך לחזור ולהחזיר? אתה יכול ללכת ללוויה ולא צריך להתאמה למתים. מה, אתה חייב לדחוף לקחת את הגופה בידיים שלך? תלך ללוויה במרחק של 20 מטר משם ואתה לא נטמא. מה צריך לחזור ולהזיר כל כך הרבה? אמור ואמרת, למה? כי יש כאן יצר הרע, ואם יש כאן יצר הרע יכול להיות שהוא יכשיל אותם. אז לכן חוזרים ומאזירים אותם. שואל הספר מורה שערים, אם זה היה גזל ועריות, שהגמרא אומרת שנפשו של אדם מחמדתן, אני מבין שאתה חוזר ומזהיר אותם. למה? כי הנפש של אדם מחמדת אותם. מה נפש האדם? מה מחמד אותם? מה להתאמה למתים? מה העזרה הגדולה? אמור ואמרת להזהיר אותם. למה? כי כאן בעולם הזה יש יצר הרע, והיצר הרע יכול להכשיל אותם. במה? ללכת ללוויה? מה החגיגה הגדולה? כך שואל הספר מורה שערים, ונשאר בצריך עיון. ראיתי בספר עץ יוסף על המדרש, בעצם גם זה היה קשה לו, והוא אומר דבר יפה, הוא אומר אדרבה, כאן כותב את התורה אמור ואמרת, למה? הוא אומר פשוט מאוד, כי במצווה הזאת אין חיסרון כיס, במצווה הזאת אין תורח, אין שום דבר, אז המצווה הזאת היא מצווה חלקה, ואף על פי שהיא מצווה חלקה, אומרת התורה אמור ואמרת, התורה חוזרת להזיר, למה? אם במצווה כזאת חלקה, שאין לך תורח, וזה לא גזל, וזה לא עריות, ונפשו של האדם לא מחמדתן, אז אם כל זה התורה חוזרת ומזהירה על אחת כמה וכמה, בגזל ועריות, ודאי שהתורה צריכה להזהיר. אז לכן הוא אומר, אדרבה, התורה בחרה דבר שיש בו הכי פחות יצר הרע, כדי לומר לך, אם כאן התורה אומרת, אמור ואמרת להזהיר, שחס וחלילה לא תלך להתאמה, על אחת כמה וכמה, בעבירות שיש להם יצר הרע, על אחת כמה וכמה שצריך להתעורר. ככה אומר הספר עץ יוסף. בא הספר ביקורי משה, ואומר תירוץ מאוד יפה. אומר הביקורי משה, היצר הרע נכנס כאשר יש הבדלי מעמדות. מה, איפה הבדלי מעמדות?
אם למשל אתה יכול להתחתן עם גרושה, והכהן לא יכול להתחתן עם גרושה, אם אתה יכול ללכת ללוויה, והוא לא יכול ללכת ללוויה, כאן נכנס היצר הרע. מה אומר לו? למה שלא תתחתן עם גרושה? אני מכיר רב אחד עם זקן כזה גדול, התחתן עם גרושה פעמיים. מה הבעיה התחתן עם גרושה? היא הייתה בחורה טובה, התחתנה, מה לעשות שבעלה לוקח כדורים, קוקוריקו, הוא התחתן עם אחד, השני גם אכל סופגניות בטו בשבט, קוקוריקו מספר 2, התגרשה פעמיים, עכשיו התחתנה עם רבנו, אז מה, לא מבין, זקן גדול עד פה, פאות מסוצלות והמבורג יכול לקחת גרושה פעמיים? אתה לא יכול להתחתן עם גרושה? למה לא? מה קרה? מה הלחץ? אז הוא אומר, איפה שיש הבדלי מעמדות, שם נדחף היצר הרע. והיות וכתוב כאן בפרשה, והוא אישה בבתוליה עיקר, וכתוב שאלמנה, הוא לוקח רק אלמנה ולא גרושה, אז כאן ביצר הרע, לכן צריכים לחזור ולהזיר אותו, זה לא רק בעניין תומת המתים, אלא אמור ואמרת, לגבי נישואים, לגבי כל הדברים שמופרשים הכהנים, בשונה מישראל, לכן צריכים להזיר אותם. כך אומר הספר ביקורי משה, רעיון יפהפה. אנחנו רוצים בעזרת השם ללכת הלאה, ברעיון נוסף שמופיע במדרש. אומר המדרש, אמור אל הכהנים, עדה ודכתיב, עירת השם תאורה עומדת לעד, אמר רב לוי, מיראה שנתיירה אהרון מלפני הקדוש ברוך הוא, זכה וניתנה לו הפרשה הזאת, שאינו זזה ממנו ולא מבניו ולא מבני בניו, עד סוף כל הדורות. ואיזו היא, אומרים את התורה, פרשת המת, שנאמר אמור אל הכהנים בני אהרון. אומרים חזל כאן, דע לך, מהפחד של אהרון הכהן הוא קיבל מתנה. מה המתנה שהוא קיבל? לא צריך ללכת ללוויות. אסור לו ללכת ללוויות. מה המתנה? כי הוא פחד מהקדוש ברוך הוא. איפה הוא פחד מהקדוש ברוך הוא? הוא פחד מהקדוש ברוך הוא בפרשה שמיני, כתוב קרב אל המזבח. אומר רש"י, מה זה קרב אל המזבח? לפי שהיה אהרון בוש לגשת. למה? הוא ראה את הקרניים של המזבח, זה היה נראה לו קרניים של שור. והוא נבהל מאוד, אמר לו משה רבינו, קרב כי לכך נבחרת, אם אתה בוש ואתה ירא, לך בשביל זה נבחרת, כיוון שאתה בוש ואתה ירא. אז אומר, היות והוא פחד, מביא שם אמר זו סיבה נוספת, כתוב שהוא פחד שמה הוא מעל בשמן המשחה, למה? כי השמן המשחה ירד לו על הזקן, אז הוא פחד שמה הוא מעל בשמן המשחה, מה אמר לו? כטל חרמון, מה הטל הזה אין בו? מעילה, ככה בזה אין מעילה. אומר המדרש, שיות ואהרון פחד כל הזמן, אמר לה הקדוש ברוך הוא, אתה לא צריך ללכת ללוויות. שואל הספר מקדש הלוי, שאלה מאוד יפה, אומר, מה תשובת המשקל? בגלל שפחדת מהעבירה, ששם חטא העגל מולך נמצא מולך, וחטאתך נגדי תמיד, מה שנאמר בפסוק, וחטאתי נגדי תמיד, הוא ראה את הקרניים של המזבח, הוא חשב שזה העגל, והוא נכנס לחרדה, והוא פחד שמה הוא מעל בשמן המשחה, אמר לקדוש ברוך הוא, ככה? אתה חושש מזה? אני אתן לך שכר. מה השכר שאני אתן לך? פרשת התומה לא תרוש מהמשפחה שלך, אתם אף פעם לא תצטרכו ללכת ללוויות, אסור לכם ללכת ללוויות. והשאלה שנשאלת היא למה, מה הקשר בין הדברים, מה מונח כאן ביסוד הזה? אומר הספר מקדש הלוי רעיון יפהפה, אחרי זה ראיתי שמביא את זה גם המגיד מדובנה, אבל המגיד מדובנה הולך בכיוון אחר, אבל אותו רעיון ממש. אומר הרב דינר בספר שלו מקדש הלוי, הוא היה רייבט בלונדון, הוא אומר רעיון מאוד יפה. בדרך כלל הוא אומר, ממליצים לנו ללכת ללוויות, נכון? למה? אתה הולך ללוויה, אתה מתעורר לתשובה, נכון? והחי, יתן אל ליבו. אתה הולך לשם, אפילו שלמה המלך שולח אותנו לא ללוויה, ללכת טוב ללכת אל בית אבל, מלכת אל בית המשתה, למרות שיש כאלה שאומרים שטוב ללכת לבית אבל ספרדי מלחתונה של אשכנזים. אומר שם אצל בית אבל ספרדי יש יותר לאכול מאשר בחתונות הכי מפוארות אצל האשכנזים. אתה בא, שם יש ארוחות בן פורת יוסף. איך אומר הרב שוורץ, הוא אומר, אצל הספרדים יש חי סלטים, אצל האשכנזים יש סלט חי, הוא אומר. הוא אומר, זה ההבדל מה שיש בדרך כלל. אז הוא אומר, זה כמובן בדרך הצחוק, בדרך הצחות. אבל מה זה טוב ללכת אל בית האבל? כי החי, תן לליבו, אדם הולך, מתעורר, אתה לוקח אותו, אומר, וואו, איזה פייטר היה, תראה מה זה, וואו, לא להאמין, תראה, כזה גיבור, אכל רק חסה וגזר ועשה ג'וגינג, וכל חצי שנה בדק את הדם שלו והכל היה אצלו באמצע, ותראה בסוף מסעית של דובה גמרה אותו, נו מה עזר לו כל החסה, לפחות היה אוכל סטייק, אז אתה מתעורר מהדבר הזה, לכן החי תן לליבו, אדם הולך להוויה, זה מעורר אותו, כל דבר מעורר אותו. אם ככה אומר הרב דינר, רעיון נפלא ביותר. בכל מצב שולחים אותך להתעורר מנפטרים, אבל מה הוא אומר? ברגע הוא אומר, ברגע שאתה ירא מן החטא בעצמך, כמו אהרון הכהן, שראה את הקרניים של המזבח, הוא כבר היה נדמה לו שזה השור,
הוא רק ירד לו על הזקן, הוא כבר חשב שמה הוא מעל בשמן המשחה, אמר לה הקדוש ברוך הוא, כזה חרדה יש לך מחטא, אתה לא צריך ללכת ללוויות. ללוויות צריכים ללכת אלה שהם רילקס, הולכים ללוויה, נכנסים ללחץ, מקבלים כל מיני קבלות. אבל אחד כמוך שככה ירא מן החטא, אתה לא צריך ללכת ללוויות. אז זה מה שאומר, זה הפשט. אמר לו הקדוש ברוך הוא, לפי שנתיירא, יש לך כזה פחד מעבירה, חייך אומר שהפרשה הזאת של טומאת המת, אתה לא צריך ללכת ללוויות, אתה לבד, מזה מתעורר, אתה לא צריך יותר מזה. עד כאן הדברים הנפלאים של הספר מקדש הלוי. בא המגיד מדובנה ומסביר דבר נפלא, הוא אומר את אותו יסוד, אבל על פסוק שמופיע בספר משלי, בפרק תדוו. אוזן שומעת תוכחת חיים בקרב חכמים תלין. מה זה תוכחת חיים? אומר המגיד מדובנה. הגמרא במסכת ברכות דף ה' אומרת, לעולם ירגיז אדם יצר טוב על יצר רע. מה זה יצר הטוב על יצר רע? בא לך יצר רע לעשות עבירה, תשימו לו את היצר הטוב, תתחיל להפעיל אותו. אומר לו, הלו יצר רע, מה תרוויח? תעבור עבירה, כמה זמן העבירה? 3 דקות. מזה אתה עושה רע, 3 דקות של ענה, אחרי זה ישרפו אותך בגיהנום, תשימו לך מול הזה את האש מול העיניים, ותאפיל את היצר הטוב. מעד דרבה, תימנע מעבירה, תקבל שכר, אתה יודע מה זה גן עדן, נערות של הפרסמון. תפעיל את היצר הרע, מול היצר הטוב, תפעיל את מול היצר הרע, תפעיל את היצר הרע, ותנצח אותו. ספר לכם סיפור, אצלנו בחדר בישיבה, היה בחור, היה לו ממש קשיים לקום בבוקר בתפילה. קשיים, יש כאלה, לא יודע אם אתם מכירים, זה בעיה, יש בודדים סובלים ממנה. בקיצור, היה לו בעיה כזאת, אבל באיפה שאני למדתי, לא היה בכנסת הגדול, לא היה איסקוביץ, לא היה זיכון מוישה, זה המניין האחרון שהיה בעיר, היה בבוקר 7:30, זה המניין האחרון שהיה. המניין הראשון היה ב-4 בבוקר, השני ב-4 וחצי, השלישי ב-5, וככה, 7:30, אין אחרי זה שחריס. אז היו בחורים שלקחו תמונה של הכותל עם 9 אנשים, והם תמיד השלימו להם מניין. היו בחורים גם מהסוג הזה. אבל הוא היה בחור, משום מה ישן כל הזמן, וקיצר המשגיח, זכר צדיק לברכה, היה צדיק יסוד עולם, היה עובר, והיה מאיר את הבחורים, כל הבחורים, רואים את הצדיק הזה מול העיניים, אתה כבר מזנק מהמיטה, אלה שלא עזר להם, היו שפך להם מים, פעם באוזן, פעם באף, היה משתמש באמצעים, אמצעים חיצוניים להעיר אותם. קיצור, פעם אחת המשגיח התעצבן עליו, והוא בא, תפס כוס מים, צ'ח, שפך עליו, הוא נבעל, הכניס כזה זינוק מהמיטה, קפץ מהמיטה, התיישב מהר, המשגיח אומר, אני לא זז מפה, עד שאתה לא מתלבש. קיצר, הוא הוריד את הנמנמת, לבש את הציצית, אחרי זה את החולצה, והתכונן כבר להלביש את המכנסיים, כשהמכנסייה ראה שהוא כבר מלביש את המכנסיים, אז הוא עזב את החדר. קיצר, חיכה לו בבית הכנסת, 7, הוא לא בא. לא בא. חוזר 8:15 לחדר, הבחור חורב עם הבגדים. עם הבגדים ביחד, חורב. מה? הוא אומר לו, אתה לא מתבייש, שיערתי אותך, כבר קמת. למה לא קמת? כבר היית לבוש, עכשיו למה לא קמת? מה? כבר מה הסיבה? אז אני לא התעוררת, אני ראיתי. נתת ידיים, למה לא קמת? אומר הרב, אין לך מושג איזה מלחמה היה בין היצר הטוב ליצר הרע. המלחמה על מה הוא אומר לו? היצר אמר לי תשען, היצר הטוב אמר לי איך להתפלל. תשען, איך להתפלל. הוא אומר לו, נו, אז מי ניצח? אומר, היצר הטוב. היצר הטוב, אז למה לא קמת? אומר הרב, הייתי כל כך עייף מהמלחמה שנרדמתי. היה כזה קשה במלחמה הזאת, אז נרדמתי. אומרת הגמרא, לעולם ירגיז אדם יצר הטוב על יצר הרע. קח את הכוח של היצר הטוב, נצח איתו את היצר הרע. לא הלך לך. אם לא הלך לך, מה אתה עושה? אומרת הגמרא, ילמד תורה. שנאמר, אמרו בלבבכם. תעסוק בתורה, פגע בך מנובל זה, מושכהו לבית המקדש, המאור שבתורה מחזירה למוטב, פוס את התורה. לא עזר, אומרת הגמרא, יקרא קריאת שמע. שנאמר, כתוב בפסוק, ריגזו ואל תחתאו, ואחרי זה אמרו בלבבכם, ואל משכחכם, זו קריאת שמע. לא עזר, יזכיר לו יום המיטה. שנאמר, ודום הוא סלע. הבנת? אם לא עוזר, תגיד לו, אדוני, מה הייתם ממך? אתה תמות בסוף, מה הייתם ממך? זה עוזר, זה פטנט עוזר. נו, קולים כל המפרשים, תגיד, אם זה פטנט כזה טוב, למה אתה ישר לא משתמש בו? אם זה התותח הכי גדול, בשביל מה אתה מרר את החיים? קודם כל תורה, אחרי זה קריאה שמע, יפה, תשאיר את התותח הזה, תגיד ישר מיום המוות. הפשט הוא שיום המוות לא תמיד עובד. יום המוות עובד מתי שהשתמשת כבר בתורה, השתמשת בקריאת שמע, זה לא עובד, תנסה גם מוות. יום המוות, אתה מזכיר למי שיום המוות, זה עובד, לא תמיד עובד. אדרבה, לפעמים זה הופך הפוך. האדמור מקוסק אמר פעם, שלושה דברים הוא ראה משונים בבריאה. הוא אמר, הייתי בטוח תמיד שהבלנים, אלה שעובדים במקוואות, הם אנשים הכי טהורים. למה? רק יש להם מחשבה אחת, שוק בתוך המים.
טובלים החוצה, עוד מחשבה, צ'יק, בתוך המים, הרי כל היום הם שם במים, נו, אז כל היום טובלים, יוצאים, טובלים, יוצאים. הראש שלהם כל הזמן נקי, אומר, ראיתי אותם, לא מי יודע מה צד, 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 בחורים טובים, אבל לא, טוב. הייתי בטוח, אומר, מוכרי ספרים, גאוני עולם, למה? יש להם ספר, יש להם שאלה, מוצאים יד תשוט, מסתכלים בפנים, כל התשובות, יש להם, אני עד שיש לי ספר, צריך את לבית כנסת הזה, אין, הולך לבית כנסת ההוא, מטייל עד שאני משיג ספר. זה הכל זמין, מיד מוציא, אני שואל למישהו, יש לך את הספר, אפילו לא יודע מה יש לו, מה אין לו, מי המחבר, מי לא המחבר. אני אומר, הייתי בטוח, אלה מוכרי ספרים, אלה שולטים בחומר, הם לא יודעים אפילו מה הם מוכרים בכלל. מי זה, מה זה, מה, איזה ספרים, לא יודעים, לא, ברוך השם. הייתי בטוח, חבר'ה קדישה, חבר'ה קדישה. כולם דחיל חטאים, כולם כאלה, כל היום רועדים מפחד. התברר, ראיתי אותם, אנשים מבסוטים על הבוקר, נוסעים, יש להם בקבוק שיבס בסקית, תופסים ראש בדרך, ברוך השם. הכל מצב רוח מרומם. יום אחד שאין להם עבודה, מה הם אומרים? היום היה יום מת. יום עם עבודה, זה יום חי, אז אומר, הייתי בטוח אלה, כל האנשים האלה, כל הזמן נמצאים בחרדה של המוות. אומר, שום דבר, התרגלו לזה, הכל בסדר גמור, אין להם. האמת היא ש... הרעיון של הרבי מקוסק מופיע בפסוק בתורה, זה האמת. כתוב שאדם שרואה סוטה בקלקולה, מה אומרת התורה בפרשת נשוא? יזיר עצמו מן היין. הרואה סוטה בקלקולה יזיר עצמו מן היין, זה לא רק מיין. הנזיר לא רק אסור ביין, במה הנזיר אסור? גם בתספורת וגם אסור לו להתקרב למתים. מה זה נוגע לסוטה בקלקולה? על יין אומרת הגמרא, הרבה שכנים רעים עושים, הרבה יין עושה, יין ממסטל אותך, אתה לא אחראים חזל, הכל נראה לו כמישור, מובן. מה קשור התספורת? מה קשור תספורת ולוויות? מה קשור לנזיר? הוא רס אותה בקלקולה. ראיתי במפרשים, אני לא זוכר איזה מפרש, ראיתי שם בפרשת נשוא, אומר שהסיבה היא כשלושת הדברים האלה מביאים את העבירות, מביאים את העבירות. עקביה בן מעלה לאלוהים הריסטקה בשלוש הדבורים, אם אתה בא לידי עבירו, מיין בטלן, אתה הולך למי, אז זה אמור להביא אותך למנוע מהאווירה, נכון? אבל לא מהפרשים תדע לך, שאם זה חוזר על עצמו יותר מדי, זה כבר מפסיק להדיג אותך. למה מפסיק? התרגלת. בוא ניקח דוגמה. תראו איזה רעיון יפה. אמרנו יין מובן, יין ממסטל את הראש, אדם חוטא, מובן. אז תסבירו לי, למה הסתפר? מה המוסר שאסור לו להסתפר? התשובה היא ששערות מביאות חטאים. שערות מביאות חטאים? התשובה היא כן. מתי אשת פוטיפר התלבשה על יוסף? מתי? התחיל לצלצל בשערו, קפצה עליו אשת מיד, קפצה עליו אשת פוטיפר. פירוש דבר, אותו נזיר מן הדרום, שבא לגלח את שערו, למה הוא בא לגלח את שערו? אמר לו השטן, אומר, וואו, איזה שערות יפות יש לך, וואו, מה ראית להשחית שערך? זה עני, אמר, באתי לנהר לשתות, ראיתי את עצמי במראה, ופחז על היצרי, בקשת אורדני מן העולם. מה, וואו, איזה שערות יפות, נו, אבשלום, אומרים חז"ל, במה נתלה? בשערו, פירוש דבר, התגאית, תסרוקות וזה. בדורות הקודמים אולי זה לא היה מצוי, היום בן פורת יוסף מעצבים לך גם את הקרחת. יש לך מדרגות בקרחת, עושים לך כל מיני פנים וכל מיני חולרות, מה שיש היום לגברים. פעם לא היית בא מכונה מלמעלה עד למטה, ככה היית גומר את זה בשלוש דקות. היום מעצבים לך, יש עיצובי שיער בן פורת יוסף. לא היה דברים כאלה, זה המקור של היצרה, נכנס לאדם בשיער. עד לכן נזיר שראה עבירה, דבר ראשון מתנתק מהעניין הזה. גם אסור לו להתאמה למתים. למה להתאמה למתים? כיוון שאדם שלא מפחד מהמוות, המוות הוא טריגר לעבור עבירות. המוות הוא טריגר לעבור עבירות, למה? איך כתוב אצל עשיו? אכול ושתה, כי מחר נמות. למה מה זה אומר? מחר נמות אז אכול ולשתות? הוא אומר, עזוב, אתה בן קומט, אז בוא תהנה מהחיים, מה קרה לך אתה? אתה בן כל הולך למות, אז מה? עוד 20 שנה אתה מת, גמרנו, אין עוד ציבור, מה אתה חושב יביא אותך עוד ציבור? איך כתוב? יש בסטיקרים של אאודי, כתוב, אאודי כי חיים רק פעם אחת. נו, אז אם אתה חי רק פעם אחת, תעלה למעלה, ישאל לך קודש ברוך הוא. קבעת עיתים לתורה, נסעת באאודי, זה אחד השאלות שישאל אותך. נו, אם ישאל לך את השאלה הזאת, מה תענה? אין לך מה לענות, אז לכן חייבים לקנות אאודי, שחס וחלילה, לא טיפול חס וחלילה. נו, הצעת הדשמיא, זה מה שמגלה לנו רבותינו. יוצא שהמוות לפעמים לא רק שלא לא מדיק אותך להתקרב לקדוש ברוך הוא, אדרבה, בוא תעשה חיים, כי מחר נמות. מה תעשה, ישאל אותך, היית פעם בזה, ראית ניאגרה פולס, ראית פעם? אם לא ראית ניאגרה פולס, יש לך עוד ציבור פה, מה אתה חסר לך? סע לניאגרה פולס, תקדום את זה, היית שם, תגיד לו כן, תעשה וי, גמרת את הסיפור. תספר לכם סיפור, מה יש לשאול, סיפורים כולם אוהבים. היה פעם ביהודי אחד באשדוד, התקשרו למישהו, אחד העסקנים שם באשדוד, אמרו לו שאחד הולך למות, שיבוא, דבר איתו. קיצר, הוא לא שמר שום דבר, זה אמר, אבל אולי, אתה יודע, ברגע האחרון אפשר להפוך את הקערה על פיה,
אולי תבוא, דבר איתו, הניח תפילין, שלא יהיה מושג של קרקפת עדי לא מנח תפילין, דבר איתו, יגיד, עכשיו בגדנו משהו. קיצר, הוא נכנס אליו, אשתו קרא לו, קיצר, הוא בא אליו, אומר לו, נו, מה איתך, דוד, מה קורה? קיצר, המצב קשה, אומר לו, אני כבר, יש לי בריאות, אני לא יכול לנשום, קשה מאוד, וזה אומר, נו, אולי תשובה, אולי קצת להתעורר, וזה אומר, הוא אומר, לא כיפור עכשיו. הוא, כיפור, יש לו זמן, הוא אומר, מה יש לו זמן? מי אמר לך שתהיה פה עד כיפור? אומר, שמה, אם אתה רוצה לטובתי, אומר, תדאג לי, אני רוצה להיות באילת, רוצה להיות בדולפינים. הוא רוצה להיות בדולפינים, הוא לא רוצה חד וחלילה להגיע לעולם הבא שהוא לא היה בדולפינים. הדולפינים, הוא צריך לנסוע איתם ביחד עם שנורקל, לעשות ככה עם זה, עם סנפירים. הוא רוצה לרדת שם מתחת לאדמה, לראות את כל הדגים. הוא חייב, בסדר, יש דבר שנקרא אמבולנס המשאלות, שמעת מזה. מתקשרים למד"א, יש אמבולנס, מי שרחמה ליצן מאוד חולה, מביאים לו את האמבולנס, קיצר. קיצר נסע, ברוך השם, לקחו אותו משם לאילת, וראה את הדולפינים, והירו לו וירד למטה, ועשה עם הבלונים, וברוך השם, הרסירו אותו כמעט בלי אוויר לאמבולנס, חיברו אותו לחמצן, ושמו לו את הזה, שעושה טוב טוב טוב, כל הזמן בודק מה המצב של האוויר. קיצור, הוא אמר, הוא רוצה לראות את השקיעה במצדה. זאת אומרת, הוא, לפני שהוא הולך לשקוע, הוא רוצה לראות את השקיעה במצדה. נו, מה לעשות? קיצר, עשיו לו את הרחבה, לקחו אותו למעלה עם בלונים, מהר, קיצור. אחרי שהוא כבר גומר, מורידים אותו למטה, ברוך השם, כבר הולכים הביתה, אז הוא אומר, תשמע, הוא רוצה עוד לראות עוד משהו. עוד משהו. הוא אומר, לא, תשמע, אתה כבר הולך למות, תראה, החמצן יורד כבר ל-70 סיטורציה עם חמצן. הוא אומר, הוא יחזיק עוד מעמד, הוא יחזיק מעמד. הוא אומר, לא, זה כבר נסיעה של עוד כמה שעות, הם יחזרו הביתה ב-2 בלילה. טוב, הוא אומר, אם הוא רוצה, רוצה, יש כמה שעות תוספת, ישלמו, הכל בסדר גמור. קיצר, אשתו אומרת לנהג של האמבולנס, אומרת, תשמע, אתה עובר דרך הצומת, אני יורדת בצומת אשדוד. אומר לבעלה, אומר, רחל, מה קרה לך? מה, אני הולך למות, את יורד בצומת אשדוד? בוא איתי, אומר, זהו, נגמר, אין יותר אחרי זה, אין יותר. אומרת לו, דוד, אתה מת מחר, אני יש לי עוד לוויה, תן לנוח קצת. אומר, תן לנוח קצת. נו, אז זה פירוש הדבר, בן אדם שומע הולך למות, אז מה חשוב לו? דולפינים חשוב לו. במקום יעשה תשוב וישב, פשפש במעשר, שם עצמך, אומר, מה, אני אעזוב את העולם הזה בלי הריב של הדולפינים? ישבתי הקדוש ברוך הוא, הבאתי דולפינים לאילת, מה, לא זכית, לא ראית, מה תעשה עם זה? לכן, אדרבה, אתה רואה שנזיר, מה נותנים לו? נותנים לו יין, ונותנים לו שערות, ונותנים לו מת, כי זה מושך. נחזור למי המגיד מדובנה. אומר המגיד מדובנה, עודן שומע תוכחת חיים בקרב חכמים תלין. דע לך, שהגמרא אומרת שיש לך שלוש אופציות. דבר ראשון אומרת הגמרא, ילמד תורה. דבר שני אומרת הגמרא, יקרא קריאת שמע. אם לא, יזכיר לו יום המיטה. אומר, כהנים לא צריכים את זה. אצל כהנים מספיק רק תורה וקריאת שמע. זה לא צריכים יותר מזה. לכן הוא אומר להם, היות והיה להם מידת העירה, אתם לא צריכים את המוות. לכן אמור אל הכהנים בני אהרון, לנפש לא יתמה בהמה. ואתם מספיק לכם רק שני דברים. מה מספיק לכם? תוירו וקרישמה, זה מספיק לכם. עליהם נאמר, אוזן שומעת תוכחת חיים בקרב חכמים תלין. אומר הכתב סופר רעיון מאוד מאוד יפה. הוא אומר, מה פירוש דבר? היות והיה לאהרון יראה והתבייש מפני הקרניים של המזבח, לכן הפרשה הזאת לא תזוז ממנו לעולם. אומר הכתב סופר רעיון מאוד יפה. רבינו בחיי כותב שבני אהרון אסור להתאמה, אבל בנות אהרון יכולות להתאמה למתים. נכון, למה הם יכולות להתאמה למתים? אם בני אהרון אסורים, למה לא תגיד לבנות אהרון גם כן לא להתאמה? אומר רבנו בחיי, אתה יודע למה? כיוון שהאישה הביאה את המוות לעולם. למה האישה הביאה את המוות לעולם? כי היא נתנה לאדם הראשון לאכול מעץ הדעת, אז היא הביאה, חז"ל אומרים, היא כיפתה חלתו של עולם, לכן, חז"ל, לכן היא צריכה להפריש חלה, לכן היא כיפתה נרו של עולם, היא תדליק את הנר. אז יוצא שכל המושג הזה שהיא כיפתה אורו של עולם. אז לכן הוא אומר, נשים הולכות להלוויה, אין להם איסור להתאמה למתים, למה? כי הם גרמו את המוות, אז הם אלה, הם הולכות ללוויה, כך אומר רבינו בחיי, אומר הכתב סופר רעיון נפלא. הרי במתן תורה פסק עונש המוות, נכון? אני אמרתי, אלוקים אתם ובני עליון כולכם, אז אין יותר מוות, פסק עונש המוות במתן תורה. מתי חזר בחזרה עונש המוות? בחטא העגל. מי עשה את העגל? אהרון הכהן. אז הייתי אומר, אומר הספר כתב סופר, אז הייתי אומר, היות ואהרון הכהן עשה את ההגל, ובגללו חזר בחזרה עונש המוות, אז הייתי אומר שהוא צריך ללכת ללוויה. למה הוא צריך ללכת ללוויה? כי בגלל חטא ההגל שהוא עשה, אז חזר עונש המוות. אם חזר עונש המוות, כמו שאומר שבנות אהרון הולכות ללוויה, כי הם גרמו את המוות, אז אותו דבר, הוא שגרם את המוות עכשיו, יצטרך ללכת ללוויה. זה מה שאומר המדרש. כיוון שנתיירה אהרון, איפה נתיירה?
כיוון שהוא בא להקריב את המזבח, הוא ראה שהקרניים של המזבח בולטים, זה היה נראה לו כמו קרניים של שור, של העגל, אז מה הוא אמר? הוא התבייש. אם הוא התבייש, אומרת הגמרא במסכת ברכות, כל מי שחוטא ומתבייש, מוחלים לו. אמר לו משה רבנו, גש כי לכך נבחרת, אם אתה התביישת, כבר נמחה לך את העגל, נמחה לך את העגל, אז אתה כבר לא צריך ללכת, תתאמה למתים. ככה אומר הספר כתב סופר, רעיון נפלא. טוב, סיימנו את הרעיון הזה, אנחנו בעזרת השם רוצים להתחיל את הנושא, נתחיל בו בעזרת השם, ונראה פה כמה מרגליות יפהפיות, בעזרת השם גם לקראת ל"ג בעומר הבא עלינו לטובה, בשבוע הבא כבר השיעור יתקיים במוצאי ל"ג בעומר, אז לפחות משהו נקדים לקראת ל"ג בעומר בסייעתא דשמיא, נראה כמה יסודות יפהפיים. במדרש רבה בפרשת השבוע, הפתיח של המדרש מתחיל עם פסוק בתהילים. אמור אל הכהנים בני אהרון ואמרת עליהם, אומר המדרש. רבי תנחום בן חנילאי פתח ואמר, אמרות השם אמרות טהורות. בתהילים גם כן אומר רבי תנחום, מצאנו שיש פעמיים אמירה, כמו שנאמר אמור אל הכהנים בני אהרון ואמרת, אותו דבר בתהילים כתוב, אמרות השם אמרות, פעמיים מופיע אמירה. מה זה בא לומר? אומר המדרש, אמרות השם אמרות טהורות, אמרות בשר ודם אינם טהורות. מה זה אמרות השם אמרות טהורות? אם בשר אומר, אם בשר ודם אומר אמרות, זה לא טהור. מה זה אמרות השם? מה הוא בא להגיד כאן? אומר המדרש, בנוהג שבעולם מלך בשר ודם נכנס למדינה, כל בני המדינה מקלסים אותו וערב לו קילוסן. אדם, מלך בא למדינה, הוא בא לבקר, באים כולם, כולם מראים לו, עושים לו, או, יחי המלך, ועושים לו, מנפנפים לו מכל הכיוונים, ואומרים כמה הוא גדול. המלך מאוד מבסוט מהקילוסים האלה, הוא אומר לרלה שלו, לראש הלשכה, אומר, מה שמבקשים תאשר להם. בא ראש העיר, אומר, מה אני יכול לאשר לך, איזה קבלת יפנים עשית, יפה מאוד, בלונים ויונים, מה לעשות? אומר, תשמע, אני צריך פה בריכה בעיר, אין לנו בריכה, בריכה צריך לעשות בריכה אולימפית פה, שיהיה לבין הזמנים, להתרחץ. וחוץ מזה אני צריך מזרקה בכיכר הראשי, שיהיה פה לעשות כיכר עם מזרקה, שיפה ישפריץ פה בכניסה לעיר, חוץ מזה אני צריך לעשות במפר ברחוב הראשי, חסר לי זה ואני צריך גם מבנה פייס, אומר תרשום, תרשום, הכל תרשום, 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 הוא רושם במקרת מגילת אסתר, גומר את הכל, המלך אומר לראש העיר, אדוני כל זה מאושר, תקציב 2019, תראה את העניין סגור, אתה יכול להזמין תוכניות, הכל סגור, הכל מאושר לך, בלי ישובה מאשר כזה קבלת פנים. אומר המדרש, הלך המלך לישון באותו לילה ומת, הלך המלך לישון ולא קם בבוקר, איכן נמרותיו של זה, איכן הבטחותיו של זה, קח את זה, תעשה מזה תיירה, כל הקבלת פנים, מה יצא מזה? שום דבר, כתבת הכל, לא יצא מזה כלום, אבל הקדוש ברוך הוא אינו כן, והשם אלוקי, אם אמת, ולמה הוא אמת, אומר רבבין שהוא אלוקים חיים ומלך עולם, מה שהוא אומר, זה מילה ומילה שלא מתקיימת, אמרות השם, אמרות טהורות, זה נשאר קיים לנצח, לכן נאמר עליו אמרות השם, אמרות טהורות. עד כאן הפתיח. מכאן רבותיי, מתחיל המדרש, דפים על גבי טפים, עוסק המדרש עד כמה אדם צריך להיזהר בפה שלו, כמה אדם צריך להיזהר שלא להוציא מידה מגונה, מגמרה מקרים איזה מגמרה בפסחים, אומרת הגמרה. בוא ותראה כמה הקדוש ברוך הוא עיקם אותיות בתורה כדי לא להוציא את המילה תמה. מה כתוב? מן הבהמה התאורה ומן הבהמה אשר איננה תאורה. תכתוב תמיה, לא, הקדוש ברוך הוא עיקם, למה? אמרות השם, אמרות תאורות, הקדוש ברוך הוא רוצה לדבר דבר טהור ולא דבר תמה. ממשיך המדרש ואומר, בוא ותראה, כאשר הקדוש ברוך הוא מדבר על בעלי חיים, שיש להם סימן טהרה אחד וסימן טומאה אחד, מי זה? הגמל, השפן, הארנבת והחזיר. הקדוש ברוך הוא דבר ראשון מציין את הפן החיובי שלהם. התורה לא כותבת על הגמל כי לא מפריס פרסה, אלא מה אומרת התורה? את הגמל כי מעלה גרה הוא, ואחר כך אומרת התורה במה הוא לא בסדר. למה? כי אמרות השם, אמרות טהורות, הוא קודם כל כותב את הדבר הטהור. אותו דבר בשפן, לא כתוב כי לא מפריס פרסה, אלא מה כתוב? כי מעלה גרה, והוא פרסה לא יפריס. קודם כל התורה מדברת על הדבר טהור שבו. לכן אמרות השם, אמרות טהורות, קודם כל הוא מדבר על הדבר הטהור. ממשיך המדרש, רבותיי, דפים שלמים. ממשיך המדרש ומדבר על קדושת הפה. אומר המדרש, אומר רבי יוסי בן ממלכיה, בשם רבי יהודה דסכנין, בשם רב לוי, תינוקות בימי דוד המלך, שלא טעמו טעם חטא, אתה מדבר על ילדים קטנים, פחות מגיל 13, שלא טעמו טעם חטא, כל סוגיה שנתת להם,
דרשו אותה בממתת פנים טהור, בממתת פנים טמא. כל דבר שנתת להם, ידעו לדרוש על זה 98 דרשות. אתה יודע מה זה? 98 דרשות על דבר אחד. יש בן אדם שיודע לדרוש על פסוק אחד, הלוואי, על כל התורה, 98 דרשות. נו, ועליהם התפלל דוד המלך ואומר, אתה השם תשמריהם, אתה השם נתר או יראת הון בלי בהון, אתה השם תשמור את התורה הזאת בלב שלהם. אומר המדרש, אבל כל אותם חיילים, כל אותם ילדים נפלו. איפה הם נפלו? בשעה שדוד המלך יצא למלחמה, מתו כולם במלחמה. למה? לפי שהיו בהם דלתורין ומספרי לשון הרע, כולם מתו במלחמה. מי היו? אתה מדבר איתי על ילדים שלא טעמו טעם חטא, ידעו לדרוש 98 דרשות, כולו מתו באבון לשון הרע. כותב שמה מהרזו. שיצאו למלחמה של נחש העמוני, עם ישראל מנה 300,000 ו-30,000 היה ביהודה. במלחמה אחרי זה של המלאק, עם ישראל מנה 200,000 וביהודה היו רק 10,000. תראה כמה מתו במלחמה אחת, 120,000 איש במלחמה. זה מה שאומרים חז"ל, כולם מתו באבון לשון הרע. רבותיי, לא הבאתי את כל המדרש. המדרש מדבר, כדאי לקרוא אותו בפנים, רעיונות נפלאים. אני רק רוצה להוציא משם עוד 2-3 משפטים. אומר המדרש, אומר רב שמואל בר נחמני, אמרו לו לנחש, מפני מה אתה מצוי בין הגדרות? למה אתה נמצא בין הגדרות? אמר להם, כי אני פרצתי גדרו של עולם. אני הראשון שפרצתי גדרו של עולם. איפה הוא פרץ גדרו של עולם? הוא יחטיא את אדם הראשון. אז הוא פרץ גדרו של עולם. אומר רבי שמעון בר יוחאי, הנחש פרץ גדרו של עולם תחילה, לפיכך נעשה ספקלטור לכל פורצי הגדרות. היות והוא פרץ את הגדר והלך להחטיא את אדם הראשון, הוא נעשה שר הטבחים והורג את כולם. ממשיך המדרש ואומר, שאלו את הנחש, למה אתה נושך ואין לך שום טעם בנחש? מה אתה מקיא שום דם אין לך? אריה תורב ואוכל, זה גמרא, גם הגמרא שואלת את זה, זאב תורב, מה אתה סתם מקיש, מה יש לך? אמר להם, מה אני נוחש לבד? אני נושך מה שהקדוש ברוך הוא אומר לי, מה שאומרים לי פמליה של מעלה. אם ישוך הנחש בלא לחש, אני עושה משהו בלי הוראות, מה שנותנים לי הוראות אני מבצע. אמרו לו, ולמה אתה נושך בעבר אחד ואתה הורג את הבן אדם בכל הגוף? הכלב נותן נשיכה ביד, הלכה היד, נותן אמסטף, נותן נשיכה ברגל, הלך הרגל. אתה נותן הקשה בעקב, הולך הבן אדם, מגיע לו עד המוח, מגיע לו גלגולגולת, גמר אותו. איזה מדבר זה? תן לו הקשה, תפוק לו את הרגל. למה לדפוק לו את כל הגוף? מה אתה עושה? אומר להם הנחש, חמודים יקרים, אני שואל אתכם, אדם מדבר לשון הרע ברומא, מגיע לסוריה. מה? איך מגיע מרומא לסוריה? אלא מה? הוא מקיש פה, מגיע לשם, אז גם אני מקיש פה, מגיע לשם. אז זה בדיוק לשון הרע. רבותיי, המדרש ממשיך, שאלו ולמה נקרא לשון הרע בשם לשון שלישית, זה גמרא גם בערכין, הלשון הרע נקרא לישנת ליטוה, אומרת הגמרא, בני שהורג שלושה, את מי הוא הורג? הורג את המספר, את זה שדיבר איתו ואת זה שסיפר עליו. וכאן מביא המדרש סיפור נורא והיום, המדרש מספר, הייתה קלה אצל אדם אחד, הבן שלו התחתן עם קלה והקלה הייתה מדברת כל הזמן לשון הרע. והחותן שלה היה בא ואומר לה, קלתי היקרה, אני מבקש ממך, תפסיקי לדבר לשון הרע, תפסיקי, הבית שלנו לא מדברים לשון הרע, אסור, זה מידה מושחתת. קיצר, היא החליטה פעם אחת לסגור אותו אחת ולתמיד. מה עשתה? במקום לא לפתוח לו את הדלת ושלום על ישראל, מה עשתה? הלכה והלשינה לבעלה, ואמרה לה, אתה יודע שאבא שלך מתחיל איתי, אבא שלך בא אליי ומתחיל איתי, הוא אומר לי, רוצה לחטוא איתי, הוא בא כל הזמן, הוא אומר לי, אבל הוא אומר לי שאני לא אגיד לך כי זה לשון הרע. אז הוא לא מרשה להגיד, אומר, אתה לא מאמין, תבוא היום בערב, ב-8 הוא בא, תבוא ב-10:50, כנס לארון, תשמע, ב-8 דופקים בדלת, נכנס לחותן, אומר, קלתי, את יודעת, את אישה יקרה, בת בית יעקב, תעשי טובה, תשמרי את הפה שלך, מבקש ממך לא לדבר לשון הרע. נו, אז הוא אומר, הנה, זה מה שהיא אמרה, הוא אמר, שהוא אומר, לא, הוא לא רוצה שיגלה, יצא מהארון עם לום, תח, הכניס לו בראש, הרג את אבא שלו. רחמנא ליצלן. אומר המדרש, אחרי זה הוא מת, אחרי זה היא מתה, אומרת הגמרא, הנה 3. אומר המדרש, ויש מקומות שמתו יותר מ3, ויש 4, והגמרא מביאה, קיצור, סיפורים שלמים על ענייני לשון הרע. קראתי את זה בשבת שעברה, ושאלתי את עצמי שאלה מאוד פשוטה, מאוד פשוטה. רבותיי, מה זה קשור לפרשס אמור? אתם יכולים להגיד לי? אמור אל הכהנים ואמרת להם לנפש לא יתאמה ואמר. אז מצאו חז"ל פסוק, אמרות השם אמרות, מה אתה רוצה? אמרות השם אמרות טהורות. מה זה קשור עכשיו פרשס מסוירו? היית מביא את כל הדפים האלה פרשה אחת קודם, מה כתוב? אומרת התורה, לא תלך רכיל בעמך, זה המקור של לשון הרע, תכתוב 10 דפים לשון הרע. תיקח פרשת תזריע מצורע, הכל מדברים על צרעת, על מה מקבלים צרעת?
הלשון הרע, תכתוב שם 10 דפים, לא, לא במצוירו, לא בפרשס קדושים, פה פרשס תומס קוינים, אומרת התורה, אוי ואבוי לך תשמור על הפה. קיצר, הלכתי לחפש, מה הקשר? חיפשתי מתנוס כהונה, חיפשתי במהרזור, חיפשתי ברשש, חיפשתי במפרשים, בסוף אף אחד בכלל אין לו שאלה. אז אמרתי, אם אין שאלה, כנראה שהדבר פשוט. התחלתי להפעיל את הראש שלי, מה יש פה בפרשה הזאת לא שנורא? או, מצאתי לא שנורא. מצאתי לא שנורא, אבל זה לא לא שנורא. זה מוציא בכלל בסוף הפרשה. בסוף הפרשה אתה יכול לצרף את זה למגדף. המגדף מופיע בסוף הפרשה, בוא ותראה מה עושים ממילה אחת. אז זה לא לא שנורא, זה מגדף. נו, עלה לי רעיון בראש. בפרשה הזאת יש סוכה. מצוות סוכה, בסוכות ישבו שבעת ימים. אומרת התורה, הסוכות תשבו, לקחתם לכם ביום הראשון, פרי עץ הדר, כפות מרים, ענף עשבות בהרבה נחל. מה זה קשור ללא שנורא? פשוט מאוד. כותב דוד המלך בתהילים, תספנם בסוכה מריב לשונות. אומר הגאון מווילנה, הישיבה בסוכה מגינה מפני לשון הרע. והגאון מווילנה מסביר את זה, כך מביא בנחלס דוד, רב דוד טבל מביא בשמו, שהמילה סוכה כוללת 4 מתוך 5 מוצאות הלשון. מדתלנת, שזה הלשון, אין שמה. אין נציגות לדתלנת. יש לארבע מוצאות הלשון יש. יש 5 מוצאות הפה, לארבע יש דוגמאית בסמר, בוו, בחב, בהי. מדתלנת, שזה הלשון, אין. אז אמר הגאון מווילנה, 4 הדפנות של הסוכה מגינות מפני לשון הרע, וזה תצפנם בסוכות מריב לשונות. יופי, אז מצאנו. חוץ מזה, הערבה כידוע לכולם, גם היא מחפרת על הלשון. איפה זה כתוב? במדרש, אומר המדרש. האתרוג, אומרים חזל, דומה ללב. השדרה, הלולב דומה לחוט שדרה. הרדסים דומים לעין. הערבה דומה לשפתיים. אז הנה יש לך שפתיים, חזל. זה העניין של השפתיים. יש לך שתי בדי ערבה כנגד שני השפתיים, וזה כנגד לשון הרע. אומרים המפרשים שלכן כתוב בתורה שהערבה צריכה להיות ערבי נחל. למה ערבי נחל? אמנם גם ערבה שבהר גם כשרה, כך לומד את הגמרא בסוכה, אבל ערבי נחל כשהוא משוך כנחל, למה? כי נחל זה מים. ואיפה תפעיל את הפה שלך? במים, עוד כל צמא לכו למים בתורה, שם תפעיל את הפה שלך. ואומרת הגמרא שהערבה כשרה וצפצפה פסולה. למה צפצפה פסולה? כי צפצפה זה סמל ללשון הרע. למה? כי אדם שחוטא בלשון הרע, מה מביא לכפרה? ציפורים מצפצפות. חוץ מזה של הצפצפה יש חוד, יש איזה שיניים חדות, אז זה גם עניין של לשון הרע. מאיפה הביאו את הערבה, מאיפה הביאו אותה? ממוצא. מה זה מוצא? מוצא הפה שלך. מילא המוצא של הפה שלך, אז הכל סובב סביב הלשון הרע. נו, אמרתי אולי זה קשור. אם כל התורה הזאת היה כתוב אחרי סוכות, הייתי אומר אפשר להלביש. אבל איפה זה מופיע? בתחילת הפרשה, אמרות השם, אמרות, שם זה מופיע. רבותיי, הלכתי בקו, שהזכרתי אותו פה כבר כמה פעמים, אבל עכשיו נוכל להציב אותו. אמנם מה שנאמר עכשיו לא אמרו אותו, אבל לפחות נוכל ללמוד אותו. סיפרתי פעם שרב צדוק הכהן לובלין הלך לטייל, לטיול עם הרבה מאיזוויץ, הרבה שלו. ותוך כדי הטיול שאל אותו הרבה שלו שאלה, אומר, תגיד, כאשר אתה רואה אגדת במסכת, אני לא מדבר שתי שורות באגדת, אני מדבר דפים באגדת, נמצאים במסכת מסוימת. למה זה נמצא שם? אתה יודע למה זה נמצא שם? כיוון שזה שייך למקום הזה. אז אם אתה רואה שכל ענייני קבלת התורה נמצאים במסכת שבת, למה זה נמצא במסכת שבת? פי זין, פי חט, פי תת, מסכת שבת, קבלת התורה. מה זה קשור קבלת תורה לשבת? מה התשובה? לכולן, מה ניתנה תורה בשבת? אז לכן כל הסוגיה שם. בראבו. אתה רואה שכל ענייני קדושת הפה, איפה נמצא, באיזה מסכת? פסחים. פסחים, שם מופיע בהתחלה. הקדוש ברוך הוא יקם 8 מילים, 8 אותיות כדי לא להוציא תמיה. איפה זה מופיע? דף ג'. נו, אתה רואה שם הכל מופיע, מה זה קשור לפסח? מה התשובה? פסח, הפה שלך מתחיל לדבר, דברים נכונים, אז שם זה נמצא. אז כך הוא נתן לו רמזים, אמר לו, כל ענייני החורבן, איפה נמצא? גיטין, למה זה עושה בגיטין? הפשט ומה, הקדוש ברוך הוא גירש אותנו, אז לכן נמצא בגיטין, יופי, הבאנו את זה בזמן. הלכתי על אותו קו במדרש, למרות שהוא לא אמר את זה במדרש. אם זה כתוב במדרש, בפרשת השבוע, סימן שיש קשר לפרשת השבוע לנושא של לשון הרע, לנושא של דיבורים אסורים. מה התשובה? מה? פסח שני, זה גם יכול להיות, אבל פסח שני במקרה יצא שבוע הבא. זה יכול לצאת גם שבוע שעבר. מה? או, אז זה התשובה שאמרתי לעצמי. פתחתי חופץ חיים. החופץ חיים בהקדמה כותב, שהאבון שהביא מוות לעולם, איזה אבון הביא מוות לעולם? לשון הרע. כך פותח החופץ חיים, הפתיחה שלו.
אומר, מה הביא מוות לעולם? עונש המוות בעולם, ממה קרה? אומר החפץ חיים, בעוון לשון הרע, זה הביא את המוות לעולם. ויות וזה הביא את המוות לעולם, בא הנחש ואמר לחווה, שהקדוש ברוך הוא לא מרשה לאכול מעץ הדעת, כי מזה הוא אכל וברא עולמות, וכל אומן שונא בני אומנותו, וכך הוא שכנע אותה לאכול מעץ הדעת, מזה בא עונש על האדם, אמר לו, גן, גמרת את החיים שלך. היות ועונש המוות בא לעולם מלשון הרע, ובפרשה הזאת אתה מדבר על ענייני מוות, לנפש לא יתאמה בעמיו, אומרת התורה, אתה יודע מה הביא את המוות? לשון הרע, זהו, זה פשוט מאוד, מובן, הכל בסדר גמור. יופי, זה הפשט שאמרתי לעצמי. רבותיי, אבל אני רוצה ללכת בקו יפהפה. יש ספר נקרא בוצינה דאורייטה, ענייני ל"ג בעומר וחג השבועות. בספר בוצינה דאורייטה, מאמר ת', הוא כותב כך, אדוננו רבי שמעון בר יוחאי, גימטריה שומר פיו ולשונו. אדוננו רבי שמעון בר יוחאי, חסר א', יוחאי בלי א', גימטריה שומר פיו ולשונו. רבותיי, עלה בדעתכם פעם לקחת רבי שמעון בר יוחאי? הייתי אומר, מה הקשר? איך עלה לו דבר כזה? איך הבן אדם עולה לו לבדוק רבי שמעון בר יוחאי, איך יצא לו? הייתי הולך, עזר מתשמע, איזה גימטריה רבי שמעון בר יוחאי, הייתי אומר, מדורה. ל"ג בעומר, חץ וקשת. הייתי מחפש משהו, מה קשור, שומר פיו ולשונו, מה קשור לרבי שמעון בר יוחאי. נו, אז צדיק פשוט מאוד לקח את חזלים, שמדברים על הנר רבי שמעון בר יוחאי, ואמר חיבור נפלא. הממרה של רבי שמעון בר יוחאי הראשונה במסכת ברכות בירושלמי, אמר רבי שמעון בר יוחאי, אם אני הייתי בטור הדסיני, אם אני הייתי בהר סיני, הייתי מבקש מהקדוש ברוך הוא שיעשה לאדם שתי פיות. פה אחד לדבר בו דברי קדושה, והפה השני דברי חולין. רבותיי, רעיון יפהפה, למה הוא לא ביקש מהקדוש ברוך הוא גם שני עיניים אחוריות לרוורס? אם אני הייתי בשעת בריאת האדם, הייתי אומר, בונו שלם, רק מקדימה, שיש עיניים מאחורה, למה צריך לתקל אחורה כל הזמן? מי נמצא, הוא עשה עושה שלום, לא עשה עושה שלום? יהיה עיניים מאחורה, אני רואה, הוא רק עושה שלום, אני מיד רואה לו, תסובב כל רגע, תרוז, לראות. תעשה שתי אוזניים, אחד לשמוע שיעורי תורה, ואחד לשמוע חדשות, שיהיה לך אוזניים, רק שומע דברי תורה. מה הוא רוצה מהפה? נו, אתה רואה שדבר אחד, הוא שם דגש על הפה. האוזניים לא אכפת לו שישמעו גם דברי חולין, גם דברי תורה. פה! שהפה ידבר דברי תורה ותפילה, זה מה שהוא רוצה. מה קרה? מה הוא רוצה? הוא אומר, אם ככה הבנתי שרבי שמעון בר יוחאי, יש פה. הנושא שלו הוא פה, זה מה שהוא ביקש. הוא לא ביקש עיניים ולא ביקש עוניים ולא ביקש נחריים. מה הוא ביקש? פה! אז הבנתי שזה הנושא שלו. נו, אם הוא ביקש פה, אז רצתי לחפר את החיבור שלו. אז שומר פיו ולשונו. גימטריה, אדוננו, רבי שמעון בר יוחאי. נפלא ביותר. רבותיי, נו, אז למה הוא לא ביקש? אני הייתי מבקש, נו, אז למה לא ביקשת? א' כל, הוא אמר אם הוא היה בהר סיני, הוא לא היה בהר סיני. אז בסדר, הדבר שני יש כבר תשובה, אבל למה הוא לא ביקש? אומר רבי שמעון בר יוחאי, אם לאדם היה שתי פיות, אתה יודע מה היה עושה? בשתיהם היה מדבר לשון הרע. השם ירחם, יש לו פה אחד ושתי אוזניים, אם זה מדבר עם אחד, אם זה עם השני, מדבר כל הזמן שני מקומות, אומר, טוב, מספיק אחד, השם ירחם, מספיק אחד. יופי, נפלא ביותר. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה פשוטה מאוד. מתי רבי עקיבא רצה שיהיה שתי פיות, ומתי הוא אמר לא, אני לא מבקש שתי פיות? מתי זה קרה? לולא דמסתפינא, אני אומר את זה בערבון מוגבל, רבי עקיבא רצה לבקש את זה לפני שתלמידי רבי עקיבא מתו. לפני שתלמידי רבי עקיבא אומר, אני הייתי מבקש שהפה יהיה כל כולו קודש, כל כולו קודש. תסתכלו רבותיי, אור החיים הקדוש. אומר אור החיים הקדוש בפרשת, איפה זה? פרשת פנחס. אומר את התורה, בני יששכר למשפחותם, תולה משפחת התולאי, לפובה משפחת הפוני, בנון. אומר שם אור החיים הקדוש, ומצאתי לחסידי ישראל, שכתבו כי פה של לומדי תורה, דינו ככלי שרת, אשר ישרתו בם בקודש, כי אין קדושה כקדושת התורה, ולכן אסור לדבר בו, אפילו דברי חולין, הגם שאין בהם דברים אסורים. אפילו אומר להשתמש בפה כדי להגיד למוכר שלקחת שתיים חלב ושתיים לבן, זה פה שמדברים בו דברי קדושה. האם חשבת פעם להשתמש ברצועה של תפילין בקור שקית לקשור עם זה מזוודות? למה לא? מותר מזוודות לקשור ברצועה של תפילין? לא. אז למה שתיקח פה שמטרתו לדברי קדושה הוא כלי שרת? למה שתשתמש בו להגיד חלב ולבן ותביא לי בולים? ולמה לא הגיע הדואר? את הפה שלך תשמור את זה, זה תכתוב בידיים שלך. הפה הוא כלי שרת, אומר אור החיים הקדוש.
אם ככה אומר רבי שמעון בר יוחאי, אני הייתי מבקש מהקדוש ברוך הוא שיעשה לאדם שתי פיות, אחד לחולין. נו, אז למה הוא לא ביקש? הפשט הוא כשהוא ראה שתלמידי רבי עקיבא מתו. ממה הם מתו? אומר המהרש"א, כתוב שהם מתו במיטת אזכרה, ואזכרה אומרת הגמרא מסכת שבת, על מה מקבלים? על לשון הרע. אז אמרתי, אם תלמידי רבי עקיבא דיברו לשון הרע, לא צריך שתי פיות, לא צריך שתי פיות. פה אחד תראה מה קרה, מתו 24,000, אמר, לא צריך שתי פיות. ככה אני חושב, אני לא בטוח מה שאני אומר, אבל לפחות אולי. אומר הספר בוצינה דאורייתא רעיון נפלא. ידוע לכולם שהארי הקדוש כותב, אני לא כל כך מתמצא איך זה מסתדר, אבל יש לנו מה שאנחנו אומרים בכל פעם בספירה, כל שבוע יש לנו ספירה, אנחנו השבוע נמצאים בספירת הנצח, זה הספירה שלנו, נכון? היום כמדומני יהיה הספירה בעזרת השם, יסוד שבנצח, אם אני לא טועה, זה תהיה הספירה היום. הספירות, דנות לפי שבע ספירות, מתחיל בחסד, גבורה, תפארת, נצח, עוד, שבוע הבא בעזרת השם ספירת עוד, ואחרי זה יסוד מלכות, אלה הספירות. אז כל יום אתה אומר מה שפגמתי בספירה. כותב הארי הקדוש שצריכים להתחיל במספרים גם להכניס את אנה בכוח, וגם להכניס את למנצח. מכניסים את זה בתוכו. אז תסתכלו בכל כזה מין לוח, או בכל סידור, אחרי שמביאים לך מה שפגמתי בספירה, בצד ימין או בצד שמאל יש את הקשר שלו לאנה בכוח, ואת הקשר שלו ללמנצח. כך כתוב. מה? עוד אחת, יופי. איזה מילה יוצאת לנו בל"ג בעומר? ל"ג בעומר, איזה מילה יוצאת מעל הבכורך? נהל, בדיוק, יופי. נהל. המילה למחרה זה עדתך. כמה זה בגימטריה נהל? 85. כמה גימטריה של פה? 85. אומר הספר בוצינה דאורייתא, לא רק שרבי שמעון בר יוחאי ביקש פה, גם הכוונה של היום שלו זה גם כן נהל, זה גם כן קשור לפה. אז אתה רואה שרבי שמעון בר יוחאי, המרכז שלו הוא פה, זה המרכז שלו. ולכן אומרת הגמרא במסכת בבא מציעא, אומרת הגמרא, שמה? שכנשה אומרים חז"ל, קשה העונש, אומרת הגמרא, קשה גדול הונאת דברים מהולאת ממון, למה? שבו נאמר ויראת מאלוקיך, ובו לא נאמר ויראת מאלוקיך. פירוש הדבר שהעונש של הדיבורים הוא עונש הרבה יותר קשה. עד כאן הדברים שכותב הספר בוצינה דאורייתא, רעיון נפלא ביותר. רבותיי, מצאתי עוד רעיון נפלא. הרעיון הנפלא שמצאתי מופיע בספר מעדני המלך. הוא לוקח את זה לכיוון אחר לגמרי, ואומר שאומנם הציווי בפרשה מדבר על כהנים, אמור אל הכהנים בני אהרון, אבל בל נשכח שגם אנחנו כהנים. איפה אנחנו כהנים? תפתח בתורה בפרשת יתרו, מה אומר הקדוש ברוך הוא? ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. נו, ממה אנחנו ממלכת כהנים? אנחנו מותר לנו להתאמל למתים. נו, אז מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? אומר המדרש, אמרות השם אמרות טהורות, אתה לא צריך ללכת, מותר לך להתאמל למתים. אתה יודע במה אסור לך להתאמל? אמרות השם אמרות טהורות בדיבורים שלך. למה? כי דיבורי לשון הרע זה מוות. ואם דיבורי לשון הרע זה מוות, אז התורה מזהירה אותך. לנפש לא יטמע בעמיו זה כהן, אבל מה לישראל? לישראל אמרות השם אמרות טהורות, שהפה שלך יהיה טהור. אומר הספר מעדני המלך רעיון נפלא, יש גמרא במסכת פסחים דף ג' עמוד ב', הגמרא שם אומרת שכהן אחד אמר שהוא קיבל חתיכה מלחם הפנים בגודל של פול, כלומר חתיכה בגודל של פול. השני אמר מה הוא קיבל? חתיכה בגודל של זנב הלטה. בדקו אחריו ומצאו שיש בו שמש של פסול. דיבורים כאלה מצאו שהוא משהו חללה, בקיצור, משהו לא בסדר בייחוס שלו. אומרת שם הגמרא, שני תלמידים היו בפני הלל, אני חושב, או בפני רב. אמר אחד התלמידים, למה בבציר ענבים צריכים לשמור שזה יהיה בטהרה, ובמסיק זיתים לא צריך לשמור שזה יהיה בטהרה? הוא שאל, מדוע בוצרים בטהרה ואין מוסקים בטהרה? למה? כי בענבים יוצא יין, יוצא מזה מיץ ענבים. אז צריך שזה יהיה טהור, למה? שלא יטמא המיץ. בזיתים לא יוצא שמן. כשאתה כותב את הזיתים, אין עדיין שמן. כשאתה כותב את הענבים, זה יכול להימייך תוך כדי כיתוף ולצאת מזה מיץ ענבים, אז זה יכול להיטמא. בשמן לא יוצא החוצה, אתה כותב זיתים אין. אז הוא שאל, למה בוצרים בציר ענבים צריך להיות בטהרה, ואין מוסקים, מסיק זיתים לא בטהרה? אותו שאלה שאל תלמיד אחר. מה הוא שאל? מדוע בוצרים בטהרה ומוסקים בטומאה?
אמר הלל, או אמר רב, אמר, בטוח אני שהראשון יהיה מורה הוראה בישראל. מה הקשר? מה הקשר? כי הוא שאל מה? מדוע בוצרים בתארה והם עוסקים ואין מוסקים בתארה? אז מה? השני אמר ואין מוסקים בתומה, אז מה? מורה הוראה בישראל. מה התשובה? למדנו מכאן. שאחד שהפה שלו נקי, יש לו כוח ללימוד תורה. אם אדם נזהר בפה שלו, אמרות השם, אמרות טהורות, אם הוא נזהר במילים שהוא מוציא מהפה, שהמילים שהוא מוציא מהפה יהיו טהורות, יש לו מעמד של ממלכת כהנים וגוי קדוש, זה הקדמה לקבול הסטוירו. רעיון יפהפה. רבותיי, עם אלה הדברים, אני רוצה להתחבר לרבי שמעון בר יוחאי, לבעל ההילולה בסייעתא דשמיא. מה שאני אומר עכשיו זה פצצה. אבל את הפצצה הזאת, לאור הדברים שאמרנו בשבוע שעבר, הדברים מתחברים פשוט בחיבור יוצא מן הכלל. כולנו מכירים גמרא. איפה נמצאת הגמרא הזאת? מסכת שבת, דף, למד גימל. למד גימל, ל"ג בעומר, הכל קשור ללמד גימל. מה יש בלמד גימל? שם דנה הגמרא איזה עונש מקבלים על מי שמדבר לשון הרע. איזה עונש מקבלים? אסכרה. כך אומרת הגמרא, אסכרה קשה שבכולם, אומרת הגמרא מסכת ברכות. ומי מקבל את העונש הזה? על דיבורים של לשון הרע. אחרי שהגמרא גומרת לדבר על מה מדברים, שואלת הגמרא, למה אסכרה מתחילה במעיים ונגמרת בגרון? כך שואלת הגמרא, מסכת שבת, דף למד גימל, הדף של בעל ההילולה של שבוע הבא בזמן הזה. נו, שואלת הגמרא, למה זה מתחיל במעיים וזה נגמר בגרון? אני מקריא לכם את דברי הגמרא. תשמע, שנסו רבותינו לכרם ביבנה, היה שם רבי יהודה ורבי לוזו ורבי יוסי ורבי שמעון. נשאלה שאלה זו בפניהם, מכה זו מפני מה מתחלת בבני מעיים וגומרת בפה? נענה רבי יהודה ברבי לוי, ראש המדברים בכל מקום. ואמר, אף על פי שכליות יוצאות ולב מבין ולשון מחתך, פה גומר, הפה הוא הסיום, אז לכן זה מתחיל במעיים וגומר בפה. נענה רבי לוזו ואמר, מפני מה שאוכלים דברים טמאים, מה דברים טמאים סלקדטה, אלא שאוכלים דברים שאינם מתוקנים, לא עבר מעשרות, זה לא מתוקן. נענה רבי שמעון ואמר, באבון ביטול תורה, וכאן מתחילה הסוגיה, כן ביטול תורה, לא ביטול תורה, סוגיה. גמרנו את הסוגיה הזאת, אומרת הגמרא. תגיד, למה קוראים לו רבי יהודה ברבי לוי ראש המדברים בכל מקום? מה פתאום קוראים לו ראש המדברים בכל מקום? אומרת הגמרא, ועמי קרין עלי ראש המדברים בכל מקום. דייתבי פעם אחת ישבו, מי ישב? רבי יהודה, ראש המדברים בכל מקום. ורבי יוסי, ורבי שמעון, ויתיב יהודה בן גיירים גבאיו. היה שם גם יהודה בן גיירים. מי זה היהודה בן גיירים האלה? זה לא כל כך פשוט. במקום אחד כתוב שהם למדו אצל רבי שמעון בר יוחאי, ורבי שמעון בר יוחאי שלח את הבן שלו לקבל מהם ברכה. זה גמרא במסכת מועד קטן. לא ניכנס לסוגיה הזאת של יהודה בן גיירים. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה מדברי. ישבו שלושה מגדולי התנאים, וישבו שם בבית המדרש. פתח רבי יהודה ואמר, כמה נעים מעשיהם של אומה זו. איזה אומה? רומאים. מה? תקנו שווקים, תקנו קשרים, תקנו מחצאות. בן פורת יוסף, הרומאים האלה עשו כאן גשר, עשו כביש 6, עשו בריכות, עשו סכנה, משהו יוצא מן הכלל הרומאים האלה. יופי. רבי יוסי שתק. שמע את הרבי יהודה מדבר, שתק, יופי. נענה רבי שמעון בר יוחאי ואמר לרבי יהודה, כל מה שתקנו הרומיים לא תקנו אלא לצורך עצמם. תקנו שווקים להושיב בהם זנות, מחצאות לעדן לעשות לעצמם, קשרים ליטול מהם שכר. יופי. הלך יהודה בן גיירים וסיפר דבריהם ונשמעו למלכות. הוא לא הלך למלכות. איפה הוא הלך? וואטסאפ. היה לו וואטסאפ, הוא אומר, רבותיי, עכשיו הייתי בבית מדרש, שלושה תנאים, הוא עושה טק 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 טק, זה אמר ככה, כמלבלב, כמלבלב, צ'יק, והיה עבור, ואף החוצה. מיד כל הקבוצה מקבלת, זה העביר לחדרי חדרים, זה העביר לחדרי חברים, וזה לחדרי כלובים, בקיצור, כולם הביאו, וזה עבר, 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 עד שעבר לממשלה, ומהממשלה, זה הגיע לשלטונות, ויצא גזרה. מיד על המקום סיכה. יהודה שאילה, דיבר בשבח, מה נעשה איתו? התעלה. יוסי ששתק, הילה לציפורי, שמעון שגינה, מה יעשו איתו? יערג.
נו, ירק. אז הוא ברח, התחבא בתוך הבית מדרש, ואשתו הייתה מביאה לו אוכל. אחרי זה הוא אמר שיתפסו את אשתו, ויגידו לה להגיד איפה הוא נמצא. אז מה הוא עשה? ברח למערה. איפה זה נמצא? שבס, למד ג' עמוד ב'. אחרי מה? אחרי סוגיה של אסכרה. אסכרה תופס את האדם בגרון, וזה הסוגיה. יופי, בראבו. אמרנו שכל סוגיה איפה שנמצאת קשורה לעניין. זאת אומרת שכל הסוגיה הזאת קשורה ללשון הרע, כי איפה שואלים אותך? על אסכרה, ראש המדברים בכל מקום. טוב, רבותיי, אני רוצה לומר יסוד נפלא. הוויכוח בין רבי יהודה לבין רבי שמעון בר יוחאי, אני לא מבין, בשביל מה רבי יהודה צריך לשבח אותה? מה, הוא עומד עכשיו, הגיע לביקור שר הביטחון הרומאי, הגיע שר האוצר הרומאי, צריך לו, שמע, הקשרים שעשיתם, מה שיוצא מן הכלל, המרחצאות, אף אחד לא נמצא, יושבים בבית מדרש. יושבים בבית מדרש, יש הפסקה, או מחוץ לבית המדרש, הוא אומר רבי יהודה, שמע, עשו גשר עכשיו במפורת יוסף, איזה יופי. מה אתה צריך לשבח אותם? כן יופי, לא יופי. מה זה מעניין אותך מה שהם עשו? עשו קשרים, עשו מרחצאות, מה אכפת לך? עשו, מה אתה צריך לשבח אותם? טוב, רבי יהודה שיבח אותם. יוסי לא התערב, רבי יוסי ישב בשקט, לא התערב. רבי שמעון אמר, מה זה, מה אתה מדבר? אתה משבח אותם, כל מה שהם עשו לצורך עצמם עשו. רבותיי, אתם יודעים איפה הוויכוח הזה נמצא? בעבודה זרה. שם נמצא הוויכוח הזה, בין אומות העולם לבין הקדוש ברוך הוא. אומרת הגמרא, עבודה זרה דף ב' עמוד ב', לוקח הקדוש ברוך הוא ספר תורה בחיקו, ואומר, רבותיי, כל מי שקיים את מה שכתוב כאן, יבוא ליטול שכר. בראבו. כל מי שעסק בתורה יבוא ויטול שכר. באים אומות העולם, באים הרומיים, הם הראשונים, אומר, ריבונו של עולם, בנינו קשרים, עשינו מרחצאות, עשינו קשרים, כל מה שעשינו לצורך ישראל עשינו. מה אומר להם הקדוש ברוך הוא? מה אומר להם הקדוש ברוך הוא? מה? כל מה שעשיתם, לצורך אמיתם, הוא לא אומר להם שקרנים, הוא אומר להם רמאים, שום דבר, הוא אומר, כל מה שעשיתם, צורך אתכם עשיתם, למה? כי הם לא שקרנים. למעשה שאתה משקלל את החשבון בסוף, הקדוש ברוך הוא סיבב שיעשו את זה בשל ישראל. אבל הם לא עשו את זה, כשהם עשו את זה הם לא אמרו לשם חודקות שבריחו שכינתי בהלכילו ורחימו הרני הולך לעשות גשר בשביל בני הישיבות. לא, הם עשו את זה בשביל לקחת כסף. במסקנה הכוללת זה בשביל ישראל. ובסדר גמור. טוב, אז זה המחלוקת שאומות העולם אומרים אשר רבי יהודה ברבי לא יאמר, שאנחנו עשינו קשרים ועשינו, וכמה נעים מעשיה של אומה זו, הקדוש ברוך אומר להם, מה פתאום, לצורך עצמכם עשיתם. אז מחלוקת, רבי יהודה ברבי אלוהי ורבי שמעון בר יוחאי, זה מחלוקת של רומא מול הקדוש ברוך הוא. נו, בראבו, נו, מה זה, מה הולך פה הוויכוח, אז מי צודק, הקדוש ברוך הוא, מה פתאום רבי יהודה ברבי אלוהי משבח את הרומאים? שאלה של המהרש"ו, תסתכלו שם בפנים. טוב, אני רוצה לעמוד עכשיו על השאלה הבאה. רבי יוסי שתק, איפה שלחו אותו? לציפורי, למה צריך לציפורי? הוא שתק, לא? אז למה אתה שולח אותו לציפורי? שלח אותו לפקין, שלח אותו למירון, מה פתאום אתה שולח אותו לציפורי? שים אותו בקיסריה. מה יש לך בציפורי דווקא? לא, שלחו אותו בציפורי. מה העונש? הוא שתק. מה אתה רוצה? שתק. הוא לא אמר לא זה, לא מהו. מה אתה רוצה מהחיים שלו? ילך לציפורי. למה צריך לציפורי? שלחו אותו לציפורי. נו, מה אתה שואל שאלות על רומא? שלחו אותו לציפורי. טוב, יהודה שגינה יהרג. בסוף לא הרגו אותו. רבותיי, בא ספר שנקרא ספר הזכות. לבעל החידושי הרים, ואומר כאן דבר, רבותיי, נבואה ירדה לעולם. אומר רבי שי, אומר הספר הזכות, החידושי הרים. אני אומר לכם, ליבי אומר לי, לא בטוח שזה נכון, ליבי אומר לי, הסיפור הזה כאן עוסק בכפרת ענייני מכירת יוסף. זה הסיפור. בוא תספור מה היה כאן. מי נמצאים כאן? יהודה, יוסי ושמעון. יופי, עכשיו בוא נלמד. יהודה, ראש המדברים בכל מקום. זה רבי יהודה. יהודה הוא הראש המדברים בכל מקום, לא? נכון? מה אומר יהודה? מה בצע כי נהרוג את אחינו וכיסינו את דמו? בוא נמכור אותו לישמעאלים. הוא לוקח את התיק על עצמו. שרוצים לקחת את בנימין, מי לוקח עליו את החסות? יהודה, ראש המדברים, אנוכי ערבנו מיידית תבקשנו. שנמצא הגביע במתחת בנימין, מי קופץ? יהודה, ויגש אליו יהודה. אז יהודה ראש המדברים בכל מקום. ובכל מקום ראש המדברים, הוא לקח על עצמו אחריות. וירד יהודה מאת אחיו, הורידו אותו מגדולתו, אבל בסוף מה? יעקב רומם אותו בחזרה, מה אמר לו? מטרף בני, עלית, הוא רומם אותו בחזרה, רומם אותו. יופי. יוסי שתק, מי זה יוסי ששתק? יוסף הצדיק, איפה הוא שתק? אומר החידושי הרים, אתה יודע איפה הוא שתק? מתי שהוא לא, הוא היה צריך לדבר, שם הוא שתק, מתי שצריך לשתוק, שם הוא דיבר, איפה? כשהאחים באים אליו ואומרים לו, עבדך אבינו, ועבדך אבינו, ועבדך אבינו, ועבדך אבינו, כמה פעמים הוא שמע עבדך אבינו?
עשר פעמים, ולכן אומרים חז"ל, ירד לו מהחיים עשר שנים. אז במקום שהוא היה צריך להגיד, אל תגידו עבדך אבינו, הוא לא עבד שלי ואני לא רוצה לשמוע את זה. הוא שתק. אז באותו רגע שהיה צריך לשתוק, שם, איפה שהיה צריך להגיד להם לא, שם הוא דיבר, שם הוא שתק. כשהיה צריך לשתוק, ויבא עושה ודיבתם רע, מה היה צריך להיות שם? לשתוק, שם הוא מה עשה? דיבר. עד איפה שלחו אותו? לציפורי. מה יש בציפורי? יש קליוקור בפרשס מצוירו. הקליוקור מביא מדרש מאוד יפה, צריך פעם לעסוק במדרש הזה. המדרש אומר, מעשה ברוכל אחד. רוכל אחד, רוכל, מסתובב עם קופסה כזאת, מוכר כל מיני סדקית, שהיה מסתובב בעיירות הסמוכות לציפורי, וצעק, מן באי למזבן סמא דחיה. הוא מוכר סם של חיים. מה זה סם של חיים? צנטרום. צנטרום, כי לגוף אין חלקי חילוף. הוא מוכר צנטרום. מן באי למזבן סם חיים, הוא מוכר צנטרום, פיין. כולם אמרו, מה אתה מוכר? הראה להם את הפסוק. מי האיש החפץ חיים, אוהב ימים לראות טוב, נצור לשונך מרע, ושפתיך מדבר מרמה. שואל הקליוקור שם, למה הרוכל הזה הסתובב בעיירות הסמוכות לציפורי? למה הוא לא הלך בעיירות הסמוכות לטבריה? באותו בתי ציפורי דווקא. אומר הקליקר, ציפורי, זה לא שם של מקום. אומר ציפורי, הוא הלך בעיירות הסמוכות לאלה שמדברים לשון הרע. אלה שמדברים לשון הרע, קוראים להם בשם ציפורי. למה? הוא אומר, בגלל שהפה שלהם כל הזמן מצפצף, כמו ציפורים, הוא אומר. לכן נקראים בשם ציפורי, ולכן המצורע מביא לטהרתו ציפורים. למה? הוא עשה מעשה פתית, יביא מעשה פתית, אז הוא צריך לספר על זה. אז לכן מעשה באותו רוכל. והקליוקור אומר שהרוכל הזה זה אחד שהיה מדבר רכילות, ורצה לתקן את מה שעשה, אז הוא הלך להזיר אחרים. איפה הוא הלך? הוא לא בא לבני ברק, בני ברק מי מדבר לו שנורא. הוא הלך בעיירות הסמוכות, מה אתם צוחקים? הלך לעיירות הסמוכות לציפורי, שם מדברים לשון הרע, שם הוא הלך לדבר בן פורת יוסף. אז באותו רגע שיוסף שתק, איפה שלחו אותו? לציפורי. למה לציפורי? לחפר על מה שיוסף הביא את דיבתם רע. אז שלחו אותו לציפורי לתקן את זה. כך כותב החידושי ערים. שמעון, מי זה שמעון? רבי שמעון בר יוחאי. אבל שמעון בפירוש הזה, מי זה שמעון? זה שמעון הבן של יעקב אבינו. מה אמר שמעון הבן של יעקב אבינו ברגע שראה את יוסף? מה הוא אמר? הנה בא לחלומות הזה, בוא ונהרוג אותו. נו, הוא אמר, ויאמרו איש של אחיו. מי הם איש של אחיו? אמר שמעון ללוי, הנה בא לחלומות על הזה. מה אמר? תהרגו אותו. הרגו אותו? לא הרגו אותו. מה עשו איתו? מכרו אותו למצרים. ליד שמעון אמרו יהרג. הרגו אותו? לא הרגו אותו. איפה הוא הלך? למערה. כמה שנים הוא היה במערה? 12 שנה. אומר החידושי הערים, לפי שהיה יוסף הצדיק לא מת. מה עשו? מכרו אותו למצרים. אחרי שמכרו אותו למצרים, שמו אותו בכלא. כמה שנים הוא היה בכלא? 12 שנה. היה צריך שמעון לתקן את זה, וכמה זמן הוא היה במערה? 12 שנה. יוצא רבותיי, שהסיפור הזה שנמצא איפה? במסכת שבת, בדף למד ג', לג ג' בעומר. זה הזמן שמה מחפרים על אבון לשון הרע. למה? כי הגמרא שם מדברת על אסכרה, שאסכרה מחפר על לשון הרע. פרשת השבוע, אמרות השם, אמרות טהורות. זה טומאת המת שהביאה לראשונה. יוצא שכל השלושה האלה מחפרים על מה? על חטאו של מכירת יוסף. כאן אני רוצה לשאול שאלה, מי חסר פה בקבוצה הזאת? לוי, חסר פה. לוי, למה? ויאמרו איש של אחיו, שמעון ולוי, איך לוי ברח מהעונש? מה הבאנו בשבוע שעבר? אני רואה, הייתם בעצמאות, לא, אתם לא זוכרים. בשבוע שעבר הכנו ששבט לוי הפעם לא נידון. למה? כי הוכח שהוא קנאי אמיתי. למה? כי הוכח שהוא קנאי גם בעריות וגם בעבודה זרה. אז לכן מה? אז לכן פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, ואותו רגע ששמעון ולוי הרגו כל תושבי שכם, איפה התגלגלו כל תושבי שכם? אצל שמעון, לא אצל לוי. למה לא אצל לוי? כי לוי היה נקי, הוכח שהוא נקי. למה? כי בחטא העגל הוא בא, ובחטא השיטים הוא הרג, אז הוכח שהוא נקי. אז עליו אין שום תביעה, שום תביעה. מאיפה אני יודע שאין עליו שום תביעה? כי אחד הסיבות שאנחנו מביאים חמישה סלעים לבדות את הבחור, למה? אומרים חזל במדרש, אתה יודע למה? כיוון שמכרו את יוסף ב-20 כסף, לכן מביאים חמישה סלעים. אני לא מבין. מכרו את יוסף ב-20 שקל, 20 כסף, ומביאים חמישה סלעים. למי נותנים את החמישה סלעים? לכהן, שמה הוא עשה? הוא מכר את יוסף ולא נותנים חמישה. מה התשובה?
נותנים את זה ללוי. למה נותנים את זה ללוי? כי לוי היה היחיד שהיה נקי מכל העניין הזה. אז אם אין עליו שום תביעה, אם אין עליו שום תביעה, אז אתה יכול לתת לו את הפדיון הבן. לכן בסיפור הזה אין שום דבר. לוי לא מוזכר כאן. במי הסיפור? נמצא כאן שמעון, הוא זה שאמר, הנה בעל החלומות, נהרוג אותו, נגזר עליו למות. מכר אותו למצרים, ישב בכלא 12 שנה, 12 שנים במערה. יהודה שלקח אחריות, מה אומר לו יעקב אבינו? מטרף בני, עלית, אתה אדרבה, תתעלה. לכן נקרא רבי יהודה ברבי לוי, הוא עולה בתפקיד שלו. יוסי ששתק, איפה שתק? כששמע שאומרים עבדך אבינו, מת 10 שנים קודם, איפה שהיה צריך לדבר, שם הוא שתק, איפה צריך לשתוק, שם הוא דיבר. אומר לנו הפסוק, איפה יגלה לציפורי, למדנו קצת, מה? השבוע שעבר דיברנו על זה. כן, נו. כן. אמרנו, על מה הוא רצה למכור אותו? בגלל עבודה זרה, דיברנו על זה בשבוע שעבר. הוא רצה לגמור אותו בגלל ירובעם בן נבט, זה היה הסיפור, כי הוא ראה שעתיד לצאת מן ירובעם בן נבט, אז זה היה עבודה זרה. אז מתברר שבעבודה זרה הוא נקי. אז יוצא שכל הפרשה הזאת מדברת על ענייני הלשון, ולכן פרשס אמור מדברת בענייני הלשון. מה, מה? זה נכון 136 שנה מכל אחד. נו, אז מה אתה רוצה להגיד, גימטריה? כל. אה? אז למה 130 ומה זה? 136 זה כל, לא? כל, נו, בסדר גמור. יזכנו הקדוש ברוך הוא שזכותו של בעל ההילולה לעזור לנו בעזרת השם להתברך בכל מילי דמיתיו.